טוב, שומעים? הדולמיטים הם רכס הרים השייך להרי האלפים וממוקמים בצפון מזרח איטליה. הדולמיטים משתרעים מאזור הגבול עם צרפת במערב ועד לעמק נהר פיאבה במזרח צפונית לוונציה. בצפון גובל רכס ההרים בעמק הפוסטר המהווה את הגבול בין אוסטריה לאיטליה, ובדרום עמק הסוגנה. באוגוסט 2009 הוכרזו הרי הדולמיטים כאתר מורשת טבעי של אונסקו. שוב, החבל טרנטינו אלטו איג'ה שבירתו היא בולצאנו הוא חבל אוטונומי איטלקי שסופח אל איטליה רק ב-1919. מטפסי הרים רבים מגיעים להרי הדולמיטים על מנת לטפס בשבילים מאתגרים שנבנו בהם בעיקר בזמן מלחמת העולם הראשונה. השבילים נקראים ויה פרטה, שבילי המסילות, ואלטה ויה, השבילים הגבוהים. על מנת להשלים שביל כזה לוקח בין כמה ימים לשבוע בדרך כלל. נהוג לחלק את הדולמיטים לשני אזורים, הדולמיטים המערביים והדולמיטים המזרחיים, המופרדים ביניהם בעמק נהר האיג'ה, העמק הירוק עם הנהר המתפתל שעברנו כרגע, העובר במרכזם. בדולמיטים קיימים מעל 40 קרחונים. מקור שמם של הדולמיטים הוא משמו של המינרלוג הצרפתי דאודה גרטה דה דולומיה, שהיה הראשון לתאר את סלעי המשקע, סלעים שנוצרו מסלעים אחרים כמו אבן גיר וחול. פה בצדדים. באזור הזה סלעי הדולמית סלעים פחמתיים הדומים בהרכבם לסלעי גיר, אך שונים בכך שמורכבים במעל מחציתם ממינרל הדולמית. סלעים אלו הם גם אלה שנותנים לרכס ההרים את מרם וצבעם היפה והייחודי. הטמפרטורה בהרים יורדת מתחת לאפס בחורף ומגיעה ל-10- בפסגות. מבחינה תיירותית נחשבים הדולמיטים לאתר עלייה לרגל של מיליוני תיירים בשנה, בין אם זה סקי בחורף או ענופים עוצרי הנשימה בקיץ. הדולמיטים מפורסמים בעיקר באתרי הסקי שלהם, טיפוס הרים, דהייה בעזרת מצנחים, משולשים וקפיצות בסיס. קפיצה מיער או גורד שחקים בנפילה חופשית של כמה שניות, ופתיחת מצנח לאחר מכן. ככה אנחנו יורדים מההר בסוף היום. כנראה ששכחתי לנו. לא ככה, לא אני. כן. אנחנו נסכים לרדת ככה. כמו כן, לכל אורך הדולמיטים, עיירות קטנות וציוריות. אגמים קטנים בין ערים, מעברי ערים ונופים עוצרי נשימה. בשבוע הראשון של יולי נערכת בדולמיטים מדי שנה תחרות אופניים של יום אחד הנקראת מרתון הדולמיטים. ההר הגבוה והמפורסם בדולמיטים הוא הר מרמלדה, המכונה מלכת הדולמיטים. הוא מגיע לגובה מסחרר של 3,541 מטר. הוא מהווה את אתר הסקי המפורסם ביותר של הדולמיטים. ההר השני בגובהו בדולמיטים והגבוה ביותר בדולמיטים המערביים הוא האנטלאו, המכונה מלך הדולמיטים, שגובהו 3,264. זה 200 מטר בערך פחות. ונמצא דרום מזרחית לבירת הדולמיטים, העיירה קורטינה דיאם פצ'ו. מעבר הערים הגבוה ביותר הוא מעבר אומברטה בגובה של 2,738 מטר, אך הוא מעבר רגלי בלבד. כמו כן, כל 14 המעברים הגבוהים ביותר הם מעברים רגליים בלבד. והמעבר הרכבי הגבוה ביותר הוא מעבר פורדוי בגובה 2,250 מטר, הממוקם צפונית להר המרמונודה, שהוא הגבוה ביותר. אנו נעבור במעבר מקביל הנקרא מעבר סלע. הערים נוצרו עקב התנגשות שני לוחות טקטוניים, הלוח הדרום אירופאי והלוח הצפון אפריקאי, לפני 60 מיליון שנים, לפי מדענים.
השמש והגשם פיסלו במשך עשרות מיליוני שנים את צורתם של ההרים, יחד עם הקרח שנמס בסוף עידן הקרח, ויצר את העמקים. רוב הצמחייה בדולמיטים היא מינטורית, על מנת שתוכל לשרוד את החורף הקשה. מינטורית, הכוונה שהצמחייה צורכת פחות שמש ומזון. החיות הנפוצות ביותר באזור הם איילים ומרמיתות. ב-1991 התגלתה באחד העמקים גופה בת 5,000 שנה, שצצה בתוך קרחון נמס. הגופה לבשה נעלי אור מרופדות ומקוש קרח מנחושת. אז לפחות הוא היה מוכן. היא מוצגת כיום במוזיאון של בולציאנו, שנחשבת לבירת מחוז אלטו אידג'ה או דרום טירול, כפי שמכונה בפי האוסטרים. טרנטו היא בירת טרנטינו, זה מחוז שאוחדו על ידי שני המחוזות הללו. הדולמיטים נחשבים למרכז של ייצור כלי נגינה, בעיקר כינורות, מהעצים בערים. כמו כן, העיירה אורטיזי, אליה אנחנו נוסעים, נחשבת למרכז חשוב של גילוף עץ. המשקה הנפוץ ביותר בדולמיטים נקרא בומברדינו, משקה אלכוהולי העשוי ביצים וקצפת למעלה. טעים אך מאוד כבד. בכלל, רוב המאכלים המקוריים הם בכלל אוסטרים. פה תמצאו אפל שטרודל משובח, שניצלים מכובדים, פולנטה, כמו ממליגה, אני לא יודע מה זה, אבל בסדר. ממליגה. עשוי מקמח, תירס, חלב ופרמיז'ן, ועוד דברים. ואנחנו בעצם באוסטריה כנראה, אז אם אתם רוצים דברים אוסטריים, אוכל לפחות. המקומיים עצמם מדברים פה לדינית, שזו שפה משלבת בין גרמנית ומעט מאוד מדיאלקט של השפה האיטלקית. מי שמדבר איטלקית לא יכול להבין לדינית. זהו. ייי! על הכבוד. ייי! גוד ג'אב! איך היה להיות מדריך? כל הכבוד.